כשאני חושב על תוכנית חדשה, עסקית חדשה, תחום חדש שאני רוצה לפתח בחברה, אני לא תמיד חושב על ההשפעות הסביבתיות המחיקות ממנה. מה שאותי מנחה אגב, וזה אידיאולוגית הקו שלפחות אני פועל לפיו, הוא שאני פועל להקים חברה שתרוויח, או מוקד פעילות חדש שירוויח. אבל כשאני נותן לגיטימציה ערכית לפעולה שלי, לפחות כך האידיאולוגיה היותר רחבה שלי כזו, שכשאני מקים תחום חדש, ואני סוחר לצורך הקמת התחום עוד אנשים, ולוקח ספקים חדשים, ולוקח עוד פעילויות שנדרשות כדי לבנות את אותה תשתית, אני חושב שאני עושה טוב לעולם שמסביבי, כי אני מייצר לו יותר אפשרויות, יותר הזדמנויות, יותר תעסוקה, יותר, איך אמרנו קודם, התפרנסו זה מזה, גם כן. אז ככה אני מאמין שהדברים קורים. עכשיו, אם אני אתחיל לחשוב, ברגע שאני מקים עסק חדש, על זה שכל הסביבה צריכה להיות מרוצה בו זמנית, קשה לי להאמין שאני אצליח. נכון. במובן מסוים, אני מאמין שכשאני ממוקד במטרה שלי להרוויח כסף, וזה מה שמניע אותי עבור בעלי המניות שלי, ואני יוצר את העסק ובונה אותו וסוחר אנשים, אני תורם תרומה רחבה על העסק. זה אתה יכול לקבל בחשבון, זה בתחום הראייה שלך. כן. אבל תאר לעצמך, אנחנו עכשיו נמצאים הפוך, אנחנו עכשיו נמצאים במצב שכולם קשורים זה לזה, מה נעשה? איפה הנוסחה הזאת שנצליח, אם כולם קשורים זה לזה וכולם תלויים זה בזה? באיזה אופן הם קשורים? מה קושר אותם אחד לשני? אני לא יודע, אפקט הפרפר הכוונה ששם באיזשהו מקום. פרפר מנפנף את כנפיו וסערה חמורה במקום אחר. נגיד, כן, במערכת פיננסית גם כן, אותו דבר. סביב העולם, איך אנחנו נוכל להשתלט על זה? האמת שאני, קשה לי לנסות ליצור הקשר בין אותו אפקט לבין מה שאני... אבל אנחנו עכשיו לא נמצאים במשהו מזה? לא, אנחנו כרגע נמצאים במצב שבו המערכת כולה נמצאת באיזושהי סכנה. סכנה לקיום, שאני מדבר על המערכת הפיננסית הכלכלית, סכנה לקיום שלה, מפני שחלק מהכללים או החוקים שחשבנו שהם נשמרים, במובן מסוים הוגנות, אחריות בחלק מניהול הסיכונים שכל גוף היה צריך לב, לא פעלו כמו שצריך. כי האנשים לא דאגו לזה שמערכת כולה ככה תפליק בשלום. נכון. במובן מסוים כן, כי המערכות לא גילו אחריות במובן הזה שהעצמת הרווח שלהן עשויה לגרום אולי לסיכון גדול שיכול להפיל אותן וסביבה נוספת שנמצאת מסביב להם. אם הם היו מודעים לזה, כמו במשפחה, ששלומי תלוי בשלום כל חברי המשפחה, אז לא היו עושים כך. זה מה שאומר גורדון בראון וכל הדבר, זה בעצם הם מגלים. איך מביאים את העולם למודעות כזו? אנחנו יחד נעבוד על זה עוד כמה שנים.